הפגעה מסוג אחר הייתה היום בכפר יסוף שמדרום לשכם. כמאה פעילי שמאל באו לחגוג את ובשבט, דווקא כאן עם הפלסטינים. לא, מה את עושה פה? מה אני עושה פה? מנסה לעשות שלום פה. אנחנו כאן לומר שאנשים אלו יש להם זכות לאבד את האדמה שלהם, לנטור עצים. באזור הזה הושחתו בחודשים האחרונים עשרות עצי זית, ככל הנראה בידי קיצונים יהודים, קצתם נעצרו. קלעו מרטן תירס. מין? לא, זה מסעות מין. מנוין אג'ו? אג'ו מין מסעות מין. שו אסמה נוסטות אני הדי? תפוח. שתילת העצים תואמה עם צהל, הפלסטינים ניסו להתקרב לאזור תפוח, החיילים לא אפשרו זאת. אמרנו לא לחבור פה. השתילה עברה בסופו של דבר בשקט, הפלסטינים חוששים כעת שהפעילות שעשו היום עם פעילי השמאל לרגל ט"ו בשבט לא תאריך ימים. כן, הבעיה לא שרק היום שותלים והולכים הביתה, הבעיה מה יהיה מחר.